אתם חייבים לרקוד אבל, אני מרגיש כמו נפס. עכשיו אני מרגיש כמו לוזר. עמית יזכר פה, הוא ביקש שיש שירים ישנים, כאילו זמן טוב, נו וזה, והוא לא הגיע בכלל. אתם עמית? זה אני! זה בשביל עמית יזכר ומיכאל אלקלעי. עמית, איפה אתה? זה היה, איפה הוא? That Progress and Rock is very good. Others would disagree. You know what? You can shove your... Progress and Rock is very good.